אור אדום זה מצלם. עכשיו תגיד את השם שלך, חזק, שם מלא. עידו ויצמן. מה אתה כאן לעשות, עידו ויצמן? באתי לצנוח. רעיון של מי זה היה? רעיון שלי. רעיון שלך? כן. ככה איזה מילה אחת שתתאר איך שאתה מרגיש לפני שאתה יוצא במטוס. דבר אליי, נו. אני מתרגש. מתרגש. כן. אני קצת מפחד, זה בסדר? בקטנה, לא זה. מה, מתרגש, זה משהו, זה, אתה יודע, אירוע ככה להתחיל את חול המועד, זה משהו נחמד כזה. כן. טוב, בסופו של דבר יהיה בסדר? יהיה בסדר. אם אמרנו אז יהיה, חייב להיות. תראה לי את היד שלך. אתה יציב, אחי. יפה, בוא נצנח. עכשיו אתה אומר לי, חזק, מה היה החלק הכי טוב של עצמך? התחלה. התחלה, נפילה חופשית? כן. יש לך נשמה אחת פחות, אחי, כל הכבוד, תודה רבה.